מה שוני בתמיר פישמן? כן, זה נושא מאוד מאוד חשוב שאנשים לא יודעים אותו, וזה כזה מין סוד שאף אחד לא רוצה לספר אותו. רוב הסוכנויות הפנסיוניות בארץ ישראל הן בבעלות חברות ביטוח. הן לא נקראות, לא תראי מגדל חברה לביטוח, סוכנות לביטוח, או כלל חברה, סוכנות לביטוח, או הראל סוכנות לביטוח, ואם שכחתי מישהו אני מתנצל, אבל זה נכון להם כולם, הם כולם מחזיקים בהרבה מאוד סוכנויות, בכל מיני שמות מוזרים, שלא קושרים בהם את שם של חברת הביטוח, כדי שאת תלכי בחברת הייטק נגיד למנהל ההסדר, תחשבי שיש לך חברה שהיא אובייקטיבית. אבל היא לא אובייקטיבית, היא בעצם בבעלות חברת ביטוח, ובאופן טבעי אי אפשר לצפות מהסוכנים שעובדים בחברה בבעלות חברת ביטוח למכור את המוצרים שחברה מתחרה. זה לא יקרה, הם עושים את זה בשוליים כדי שזה ייראה טוב. אבל בעצם מה שאנחנו נתקלים כעובדים בחברות, זה בעצם במערכת שהיא נועדה להטיב עם סוכנות וחברות הביטוח. היא לא שומרת, אני אומר משהו מאוד מוחלט, היא לא שומרת על האינטרסים שלנו. היא לא מביאה לנו את מגוון המוצרים, היא לא משווה בין המוצרים, למרות שאנחנו חושבים שכן. רוב האנשים שעובדים בחברות הייטק יש סוכנויות הסדר בחברות אחרות, והם בטוחים שהסוכנות היא מטעם החברה לטובתם. אם יבדקו למעלה, יראו שזה לא ככה. מה שאנחנו עושים בגלל המצב הזה בשוק, אנחנו למעשה סוכנות אובייקטיבית. כלומר, אנחנו לא שייכים לאף חברת ביטוח, ולא יקרה לי לעולם, וגם אנחנו לא מוכרים מוצרים של עצמנו, אז בעצם אנחנו נמצאים שם בשביל הלקוח, אנחנו בודקים את כל המוצרים בשוק, משווים גם תשואות, גם מחירים, גם התאמה, רואים אם יש מוצרים כפולים, אנחנו עושים את הבדיקה הזאת בחינם, לא נעים להגיד, אבל המצב של רוב האנשים במדינת ישראל הוא שהתכנון כביכול הפנסיוני שלהם הוא שגוי.